פולין, גלמן טייבל, ברית המועצות. ראיתי את המוות שלי שם במשך לילה שלם. לא יהודים, אתה רואה שיש צלבים. זה לא יהודים. ואיפה הבית קברות של היהודים? אין פה בית קברות. בית קברות של יהודים, אתה רואה את הערובה? כן. שם העלו אותם לשמיים. את הגופות. אתה ניצול שואה מפה? אני לא. אני נראה לך כזה זקן? לאן את נוסעת, שנים וכלום עוד לא נמחק. אם הייתי אלוקים, הייתי מצמיח לאבא ואמא כנפיים, כדי שיעופו רחוק רחוק מפה. בהר האפר הזה יש 7 טון של אפר ואפר אדם מעורבבים יחד. בקדמת הכיפה הזאת יש כתובת בפולנית. יהא גורלנו אזהרה לכם. ואנחנו חוזרים ואומרים שהשואה היהודית היא ייחודית, כי לא הייתה כמוה מעולם. אבל איש לא תוקע כף לידינו שהיא לא תחזור. אלה ציורים אמיתיים שצוירו אז, בזמן השואה. מה אנחנו רואים בציורים האלה? ילדים שמחים, נכון. בדיוק מה שרציתי לשמוע. ילדים שמחים. בא האומן ואומר, אני רוצה לתת לילדים האלה, בסוגריים הוא אומר בלב אולי, יחיו כמה שיחיו, ואני יודע שהסיכוי שלהם לחיות הוא קטן, כמה שיחיו אני רוצה לתת להם הרגשת של שמחה, של חיים נורמליים. מדוע? בגלל שברגע שהם יוצאים מהדלת ומסתכלים שמאלה, הם רואים ארובות מעלות עשן 24 שעות ביממה. ושם נשרפים אולי הדודים שלהם, אולי החברים שלהם, אולי ההורים שלהם. הדבר היחיד שהילד הזה יכול לחשוב זה אולי על אמו.
תראה כמה אנשים יש פה. מאות, אם לא אלפים. תראה כמה גרמנים יש פה. 1, 2, אתה בקושי סופר. אני לא יכול לשפוט אותם. ואני לא אומר כצאן לטבח, אבל איך קהל כזה, שיודעים לאן הם הולכים, איך הם לא עושים משהו? השאלה הזאת אוכלת אותי. אני חרד מאוד. תיקח את התסריט של מלחמת העולם השנייה, ותיקח את התסריט היום של איראן, אחד לאחד אתה מוצא את המקבילות. אני מקווה ומתפלל ששואה כזאת לא תהיה. אני לא רוצה לבוא למצב שזה יהיה כבר מאוחר מדי. המסע הזה הוא מסע מאוד קשה, פיזית ונפשית. אני אישית מקבל אדרנלין בסוף כל מסע לקראת המסע הבא. היום כבר בישרו לי שאני נוסע באוקטובר פעם נוספת. וזה רק משמח אותי, לא כיוון שהמסע הוא תענוג, גם שהמסע הוא, לדעתי, שליחות. השליחות שלי כמדריך, והשליחות של ההורים ששולחים את הילדים, והשליחות של הילדים לספר להורים, לספר לסביבה, מה שראיתם, מה שחוויתם. אתם לא הולכים רק לחוות, אלא לחוות ולספר.